אז מה קורה חברים? כאן עידו ואנחנו בעוד סרטון חדש בערוץ, והיום בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך לבנות בתים במיינקראפט, וזה הולך להיות סדרה ויהיו שלבים. כאילו בסרטון הזה אני אעשה כאילו בייסיק, ואז יהיה מידיאם, ואז יהיה כאילו בעיקרון, ואז יהיה קשה, בעיקרון בניות יותר ויותר טובות וגדולות ככל שאני עושה יותר פרקים לסדרה. אז לחלק הראשון, בגלל שזה החלק הקל, אז נעשה בית לא כזה גדול. אז הדבר הראשון, נלך לקטגוריית הג'ונגל וניקח את הסטריפט ברץ' לוג, מהרכיבי בית, מיטה, איזה צבע שבא לכם, אני אקח צבע צהוב, וגם מכאן צריך עץ ודלת. אז הדבר הראשון שעושים זה בונים את הבסיס של הבית. הוא יהיה מכוון למעלה, והוא יהיה בערך איזה 10x10. 5. הנה. הנה 10, ואז עוד הפעם 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ואז ממשיכים את הבנייה. כאן מוסיפים עוד בלוק אחד בחלק הזה. ואז ממשיכים לבנות עוד. ואז הולכים לכאן ושוברים בלוק אחד ושמים דלת. שוברים עוד בלוק ושמים עוד דלת. רגע, לא שמים שתי דלתות, רק דלת אחת. ואז כאן ממשיכים לבנות למעלה עם זה, ועושים את זה. מעל זה שמים 3 בלוקים של עץ, ועוד מסביב. ואז ממשיכים לבנות למעלה. גובה 3 בלוקים. אבל, טעות שלי, בבלוק האחרון שמים את האחד הזה. ואני אחזור לכם שאני גומר עם הקירות. גמרתי עם הקירות, ועכשיו מה שצריך לעשות זה לקחת עוד הפעם את הסטריפט ברץ' לוג ולכוון אותו לכיוון קדימה ולשים אותו בצדדים. תוודאו שהוא מכוון קדימה. ואז לכיוון השני בצדדים. הנה.
ועכשיו צריך לקחת טראפדור כזה מברזל ולשים אותם בקצוות בקצוות שבאזור שמול הדלת. לשים כאן 2 שורות. ואם אתם רוצים לדעת איך לשים אותם כאן, אז תצאו מהתעופה ותעשו להתכופף, ואז זה ייתן לכם לעשות את זה. כאילו לשים אותם ככה. תוודאו שאתם מתכופפים, אחרת אתם לא תוכלו לעשות את זה. כדי לשים אותם ככה, אתם חייבים להתכופף משום מה. ועכשיו צריך לקחת מדרגות שגם כן עשויות מעץ לבן, כדי שזה יהיה דומה לקיר, שישתלב. אתם יכולים לעשות את זה באיזה צבע שבא לכם. אז אתם עושים ככה. שנייה. ואז שוברים את המדרגה שלמטה. ויש כאן טראפדורס, אז לא תוכלו לעלות. אז ייקחו סלאב, שהוא בצבע של המדרגות, ושמים כאן 2 ממנו. ואז ממשיכים לשים מדרגות. ואז, שנייה, זה לא אמורים לעשות את זה, זה היה בטעות. ואז לשים עוד סלאב אחרון, והנה המדרגות. ואם בא לכם, תשימו מתחתם עוד סלאב, אם בא לכם. ואז אפשר צריך לשבור את האזור הזה. תחליפו את החלק הזה בסלאבס. הנה. ועכשיו אפשר לעלות. ואז לקומה למעלה. ממשיכים לשים סלאבס, פשוט הרבה סלאבס, עד שזה יכסה את כל הגג חוץ מאיפה שיש את המדרגות. הנה. ועכשיו אתם יכולים לעשות את זה במדרגות באיזה צבע שבא, ואז כאילו שזה כיסאות, תשימו 2 כאילו כאן 2
שתי מדרגות כאלה, ואז עמוד מאיזה צבע שבא לכם, ואז טראפדור או שטיח, כאילו לא טראפדור, פרשר פלייט או שטיח. אני אקח טראפדור. ושמים אותו על העמוד, ואז זה כמו שולחן פיקניק קטן כזה, כדי למשל להפיל כאן אוכל, ואז אפשר פשוט לעשות קראוץ' על כאן, ואז זה כאילו כמו אזור אכילה, כמו כזה פיקניק קטן כזה. ואם בא לכם אתם יכולים לשים מסביב כמה שטיחים, סתם בשביל כאילו היופי, שטיחים. הנה. ועכשיו צריך לשים חלונות כדי שיוכלו מדי פעם לראות החוצה. טוב, רגע, לא. חלונות זה רק אם בא לכם, אבל אני אשים גדרות כדי שלא ייפלו. ופשוט שמים אותם. בדיוק ככה. פשוט מלא גדרות מסביב הכל. ואז בקצוות שלהם זה אפשרי, רק שנייה. ואז אפשר בקצוות של הגדר, אם אתם עושים עולם, אם זה כאילו בלילה, אז אפשר לשים כאן מנורות כדי שתוכלו לראות, וכאילו בזמן לילה במיינקראפט אתם כאילו תוכלו לראות ולא יזדמנו מפלצות. ואז סתם פשוט בשביל הקישוט אפשר לקחת מדרגות בצבע של הגדר, ואז לשים אותם כיוון מטה. פשוט בשביל הקישוט. הנה. למה זה עושה לי אותם כיוון מעלה? הנה, אז כאילו שככה כיוון מטה. סביב כל הבניין. בית, לא בניין. בדיוק ככה. והנה, זה הבית הקטן כאילו. בתוכו אפשר גם לשים מנורות וקישוטים אם בא לכם. כל מה שבא לכם בתוך הבית, כאילו מיטה כדי לדלג על הלילה, מנורות
כדי שלא יהיה חשוך גם בפנים. פשוט מלא קישוטים כאילו אם בא לכם, בעיקרון פשוט קישוטים. וגם סתם בשביל היופי, אפשר גם לקחת עוד פעם גדר, ואז גלו קיוב, או את הזה לא האחד הזה, את האחד שיש כאילו באזור הגבוה של הנדר, הנה הגלו סטון, ואז לשים אותו כאן, כמו מנורה כזאת, וכן, בעיקרון פשוט מקשטים את האזור. אפשר גם לשים כאן אזור לספרים, ואזור קשף, כישופים וכל זה. מלא קישוטים. וכן, אז זה הבית הקטן, בייסיק. כאילו, קל לבנות אותו. כאילו, גם אם אתם די חדשים למשחק, אתם יכולים לבנות אותו. זה בכלל לא קשה. וכן, אז זה הכל היום, ועד הפעם הבאה. יאללה, ביי.